זה התמונה מגניבה. מיזרי. מביט מבעד לעזור. יש לנו ארץ, למה עוד אחד? למה? בחוצי הזולים שלי, ערבים מתפללים כי יש אחד. ראית? ברור שראית. מה ראית? ראית משחק הכס? וואו, זה אונס גשם. שנייה. ראית את כל האונס האלה בכיתה A? אני מתקשה כי רוני רחוקה, אבל אני חייב לספר. סיפרה לנו שהיא ראתה משחקי אס בכיתה ה' ואבא שלה הכריח אותה לראות. יש לך פסיכולוגית למשהו, היא רוצה לצלק אותך שאלות מטופלת. וואי רוני, איך מתאים לך להיות גילי? די. אוי, תיכנס. צריך להכניס לו טיפה את הראש. אני מאוד אוהב את פייט קלאב למרות שהוא עברית. כן, הדרך. לא נדרוס אותו, אנחנו לא דורסים. לא דורסים. שב ילד שב. אני אומר לך שב. זה לא ניסים. הוא שולף מצלמה של כיס. חלשת על העדן מבריק. אחי שקר לו שמבין. שפור שהיה. קראתי בעיתון הלכה במאה. שכוחך. כל האנשים נולדו רעים, אבל היא מזמן, היא מתה די מזמן. אביך הוא ימות גם יום אחד. לא גן העדן לא קיים, אולי קיימת ארץ חדשה.